פעם ראשונה שאנחנו מכירים את הביטוי השם אלוקיך, זה נאמר כשיעקב בא ליצחק ואומר לו כי יקרא השם אלוקיך לפניי. זה מעמד מיוחד, מעמד שבו יצחק מעביר את ברכת האבות ליעקב. ויתן לך אלוקים, יתן לשמיים, משמני הארץ. כתוב, נכנס יתורך גן עדן. פעם שנייה שזה מופיע, זה במעמד הר סיני. אנוכי השם אלוקיך. הביטוי הזה, אני השם אלוקיך, אני כל החיות שלך, כל הכוחות שלך, זה שם הוויה, שזה מדרגה מאוד גדולה. כמו שהיה במעמד הר סיני, כמו שהיה אצל בהר הכרמל, שהעם ישראל אומר, השם הוא אלוקים, הוויה הוא האלוקים. אז כל אחד מרגיש את זה בהווייתו, שכל הכוחות שלו, זה הוא יתברך. הפעם השלישית שאנחנו מכירים את זה, זה ספר דברים. ספר דברים, הביטוי הזה, השם אלוקיך, מופיע למעלה מ-200 פעם. זה נדיר, זאת אומרת, בספר בראשית פעם אחת, בשמות זה 5-6 פעמים, בספרים אחרים לא מופיע, בדברים מאות פעמים. לומר לך שהמדרגה הזאת של ארץ ישראל היא, כן, ויתן לך אלוקים, ייתן לשמיים ושמני הארץ, זה ברכה, ברכה של, של, של אבות מתגלית בארץ ישראל. המדרגה הרוחנית של מתן, של מתן תורה מתגלית בארץ ישראל. גם שאנחנו עוד לא עברנו את הירדן, כבר נמצאים בארץ ההבטחה, רואים את הארץ, כבר מקבלים את האור המיוחד הזה. יהי רצון שנזכה לחוות אותו בכל הווייתנו, ליבנו, מעודנו ונפשנו.